שלום, בוקר טוב, טלב בסנה, מה שלומך? היי, בוקר טוב, מה שלומך? כולו תמם, אלחמדוללה. איך אתה? וואלי, אלחמדוללה, מומצא, שוקרן. מה אומר? אומר שבסדר גמור, ומודה לך. מה בסדר גמור? ראית את התוצאות? ראיתי, זה מה שבחר העם. העם הישראל בחר את הכוחות האלה שהם אנטי-דמוקרטיים, נגד השלום. זה אומר שיבחרו בהמשך השליטה בעם אחר, כיבוש. הדבר הנוסף, אני מסכים איתך, לא צריך לשים את האצבע בעין של כל אחד, של החברים. אנחנו חיים באותה מדינה. אנחנו צריכים לגלות גם הבנה. אבל מצד שני, שים לב שיש גם הקצנה ויש הסתה בצד השני. זאת אומרת, אתה... לא, מה זה הקצנה? יש הליכה למקום שאומר צריך יותר עוצמה, צריך יותר קשיחות, צריך לעשות סדר, צריך למשול, צריך לדאוג שאף אחד לא יתקרב לשוטר במרחק של 2 מטר, צריך לדאוג שלא יהיו נשקים שמסתובבים ברחוב, צריך להוציא את כל האוויר לארגוני הטרור ולחנוק את המוטיבציה, צריך לעשות הרבה דברים. צריך לממש את זכותנו על הארץ. לא רוצה להיכנס לך לוויכוח אידיאולוגי עכשיו, אני אומר... גם לא רוצה, אבל תקשיב, המושגים האלה הם מושגים שהם אנטיתזה של אזרחות. לא, זה מדובר עם שחזר לארצו אחרי אלפי שנים, ולא ניכנס לוויכוח היסטורי, זה לא... שנייה, בוא, אני רוצה להגיד משהו שהוא בסיסי מבחינתי, כן? אני נגד שמישהו מאיתנו, שנינו, בואו נתעלם מכל העולם האחר, שנינו, שאחד ינכס את המדינה זה שלו, והשני שהוא אורח או עובר אורח. לא, זה לא צריך אחד שלי, שזה שלו והשני עובר אורח. יכול להיות ש... אני רוצה שהמדינה זו... זאת יכולה להיות מדינת ששבטה. היהודים שחיים בה אזרחים שגם אינם יהודים, בשוויון זכויות מלא ובשוויון חובות. אין פה, זה לא איזה נוסחה מאוד מסובכת, אתה יודע. אבל אי אפשר להגיד על מחבל רוצח שהוא שהיד וגיבור. על זה צריך לשבת בכלא לפחות. צריך לעשות פה סדר, כי זה גורם לזה שיהיו עוד פיגועים וישפך עוד דם. אין מקום לקיצוניות הזאת, והדבר הזה צריך לטפל בו, ויש כאן מנדט גדול שזה מה שהוא רוצה. ותן לי רגע, אני עוצר אותך שנייה. אתה מתעלם מתופעה, זה שאתה אומר שכל הדברים שכואבים וצריך לטפל ולהתמודד זה דבר אחד, אבל אתה מתעלם שיש שד שיוצא מהבקבוק והגולם קם על יוצרו שאי אפשר לשלוט עליו. בהתחלה חושבים שזה משהו שאפשר לשלוט בחמוד, וזה לא חמוד. אף אחד פה לא מדבר על שליטה. טלב, חבר כנסת לשעבר טלב, אסנה. רק אני אומר משפט, כן, כן. הוא סכנה קיומית, והוא סכנה לא לערבים, הוא סכנה קיומית למדינה, אוקיי. למדינה הדמוקרטית ולפנים שלה בעולם כולו. טוב. סכנה. אוקיי, אלה דברים. אני נפרד ממך, תודה רבה שדיברת איתנו, טלב אסנה, כן, כל טוב. דוקטור קדר, בוקר טוב, מה שלומך? השלום והברכה, הרבה יותר טוב. אוקיי, זה אנדרסטייטמנט, אני מבין, כן? אתה היום... לא, דאגנו מאוד מכל מה שקרה פה בשנה וחצי האחרונות. דאגנו שזה גם עלול להימשך, מי יודע עוד כמה זמן. בוא נקווה שעכשיו ממשלת המעבר תסיים את חייה כמה שיותר מהר כאשר תוצג ממשלה נבחרת. ואל תשכח שלפיד הוא עדיין ראש ממשלה, ומבחינת בגץ הוא יכול היום לעשות עוד הסכם עם לבנון, למשל שיחזיר לנסראללה את מה שנסראללה דורש כבר הרבה שנים, את מלכיה ואת מושב מרגליות ואת נביושה, ועוד 4 מקומות בגליל, שהוא טוען שהם היו מיושבים בשיעים עד 1948, וזה מגיע ללבנון, והוא עד היום לא הסיר את הדרישה הזאת. וכל עוד יהיר לפיד הוא ראש הממשלה, והוא עדיין ראש הממשלה להזכירך, הוא יכול לבוא בכל מיני הסכמים, וכמובן יקבל גם את הכשר בגד, כפי שקיבל. תגיד, אני מתקשה להאמין שהוא ילך לכיוון כזה אחרי שהוא רואה אחר כל כך חד משמעית. אני עכשיו מאמין להכל. בסדר. אם הוא יכול היה ב3 חודשים לסיים, לא, להתחיל מחדש. רגע, אבי, אל תכניס את זה. רגע, אבי, חכה רגע. כן, מוטי, בבקשה. אם הוא יכול היה ב3 חודשים להתחיל ולסיים דיל עם הדיל, מה זה דיל? דיל שהוא נתן הכל ולא שמר כלום. בלי
אסטרטגיית יציאה, שהוא ויתר על הכל בשביל לקבל שקט, אחרי שהוא שלושה כתבנים לא חמושים איימו עליו ביום השני לכהונתו כראש ממשלה, מי יודע מה הוא יכול לעשות, כן. בזמן שנותר לו, עד שתקום ממשלה מסודרת בכנסת. ולכן מה שאני קורא לכל המפלגות ששייכות לגוש הימין, למהר, כי כל יום, כל יום, עלול להיות פה בעיה שהבן אדם עושה מאחורי הקלעים, ובסוף מתעורר למצוא שהוא עשה איזשהו דיל עם מישהו מאחורי הקלעים, וזה מחייב. תגיד, דיברנו אתמול השלשום, אמרת לי שיש התארגנו גדולה, אתה מקבל הודעות בקבוצות בערבית וכו' וכו'. במבחן התוצאה זה לא עבד. תשמע, כנראה, כן, אנחנו על 80% מהקולות, בוא, אנחנו כרגע חדש רם, חדש וטל, 5 מנדטים ביחד, חדש טל זו רשימה אחת כידוע, ורם על 5, בלד בינתיים על 0 ומתרחקת מאחוז החסימה, אבל כשאתה מסתכל בטוטל 10 מנדטים כרגע, בהסתייגות עד סוף סבירת הקולות, המשמעות היא מה? המשמעות היא שהרבה מאוד אנשים במגזר הערבי, כמו שמערכת על הבסעני, צריכים לעשות חשבון נפש. דבר ראשון, למה פרקו את הרשימה המשותפת, למה לא רצו יחד? אם היו רוצים יחד, היה להם היום 10 לפחות חברי כנסת. דבר ראשון. דבר שני, המחלוקות ביניהן היו כל כך יצריות, עד כך שאפילו לא חתמו זה עם זה הסכם עודפים. עד כך. דבר שלישי, זה העובדה שכולם, כולם, כך או אחרת, הם נגד קיומה של מדינת ישראל כמדינת העם, כמדינה דמוקרטית של העם היהודי. זה לכאורה אמור היה להשאיר אותם מחוץ לכנסת, על פי סעיף 7א של חוק יסוד הכנסת, אבל שוב, בג"ץ ברוב חוכמתו, כן. מרשה למפלגות כאלה ואנשים כאלה לרוץ לכנסת, והתוצאה היא מה שקרה. מה שעכשיו אני מאוד מקווה, שהממשלה החדשה גם תדע לשים את היחסים בין המערכת המשפטית והמערכת הנבחרת, כי המשפטית היא לא נבחרת, המשפטית היא מערכת מקצועית של civil servants, שעובדים ציבור. כן. לשים את המערכת הזאת במקום הראוי לה, כמערכת משפט, ולא כמערכת על שבודקת אם הכנסת מתנהדת כמו שצריך על פי רפות אנשי המשפט, שכרגע ממלאים את תפקידם, או גם כן, גם הרשות המבצעת. אז אם רשות המבצעת, נגיד, אולי יש יותר הצדקה, אבל הרשות המחוקקת, שהיא הנבחרת על ידי הציבור, היא הסוברנית, ממתי למערכת המשפט יש סמכות לניתוח ביקורת כזו או אחרת על מערכת הדחיקה? כן, טוב, יש עוד הרבה, כן, יש עוד הרבה נושאים לדבר עליהם. יש הרבה תיקונים לעשות. כן. והגיע הזמן שהעם אמר את דברו. אמר, אמר. ולא רק המיעוט שיצליח לכפות את רצונו, כן. על הרוב, כמו שראינו בהסכם לבנון. הציבור נתן את המנדט, ועכשיו אלה שקיבלו את המנדט צריכים לממש אותו באופן דמוקרטי ואחראי, אבל בנחישות ובלי מורא ועד תום. יש לנו 10 שניות אחרונות. מה שטלב דיבר על מדינה דמוקרטית, הוא מתכוון לדמוקרטיה מוחלטת, שבה אין לשום קבוצה זכות להגיד שהמדינה הזאת שייכת לה. זאת אומרת, ביטול חוק הלאום. לזה מתכוון טלב אלסאנע. ברור. לא, פשוט לא רציתי לפתח את זה יותר מדי שם, כי א', התווכחנו על זה הוא ואני כבר איזה 30 פעמים, וב' השעון מתקתק, וג' היום, אתה יודע, לא בא לי ויכוחים, היום בא לי ככה, לפחות עד 10:50 לשייט בחיוך. דוקטור מוטי קדר, תודה רבה, בשורות טובות, וישועת השם כערב עין. תודה.